שיא הדורה. זה עם הפרח החברות שעכשיו בעצם משאיר את הפריחה. זאת פורזיה הדורה שאנחנו נראה אותה, אני מקווה שנראה אותה בעוד מצב שהיא עם עלים. הפורזיה הדורה זה עץ נשיר שהוא, אם תסתכלו, הוא גדל בצורה שהענפים שלו גדלים בצורה דורית. צורה של דור, מה זה דור? מה זה לדוור? בערבית. זה דווינים. דור, דור. סיבוב, אוקיי? פעם היו אומרים לדוור זה ללכת באיזשהו מקום ולעשות סיבוב ולהראות את עצמנו, כן? זה אולי שאני הייתי צעירה או שאני הייתי צעיר. אבל אם תשימו לב, זה מאוד דומה בגידול שלו לארוכריה. במקום אחד יוצאים בנקודה מסוימת, יוצאים מספר ענפים מסביב לאותה נקודה. תסתכלו, זה ממש אחד מעל, זה לא כמו עץ רגיל, שזה... אתה עושה את העבודה, חבל הזמן, אבל בכלל זה. חשבתי אריה. זה גולדן. זה גולדן חמוד. מה, גולדן לא יכול למשוך? זה לא גולדן, יש גם גולדן שדה משותף כזה. לא. אבל הוא בא, הוא בא, הוא נובע, ואחר כך הוא מפחד, ואחר כך. עכשיו, זה, החורזיה יכולה להיות גם קצת, הגזע שלה קצת קוצני. זה עץ קישוטי מאוד יפה, מתאים גם לשדרה, לא עושה צל, עושה איזשהו אלמנט פיסולי. זהו, קנית. קטן. זהו, גמרנו, זהו, זה הגולדן. הפרחים שלו פורח פעמיים, יכול לפרוח פעמיים בשנה או פעם אחת. זה תלוי, לפעמים זה פורח פעמיים, לפעמים פעם אחת. הפריחה שלו... קבעת האביב ועכשיו... וגם עכשיו. עכשיו הפריחה שלו היא פרח בודד בצבע או ורוד או לבן. ורק לאחר הוא פורח תמיד בלי עלים. זה לא נקרא תפרחת, רואה יוצא שתיים. לא, זה הפרח עצמו הוא בודד, שהוא פורח אחר כך, הנקודות פרחים שלו זה בתפרחת גדולה, אבל הוא עצמו פרח בודד. יש כמה. זהו.